בפירוש של רבנו הרי הקדוש על מגילת רות כתוב סוד גדול מאוד שזמן הגאולה תלוי בו. בועז אומר לרות, הוא נשבע לה, חי השם אנוכי יגאלך. חי השם זה לשון שבועה. מפרש רבנו הרי הקדוש שסודם של הדברים, כי כידוע הרבה פנים יש לתורה והרבה דרכים להסתכל וללמוד אותה ולהתבונן בה. חי השם, אומר רבנו הרי הקדוש, חי זה מרמז על מידה רוחנית שנקראת היסוד, השם על מידה רוחנית שנקראת התפארת. חי השם, יסוד שבתפארת. על זה אומר רבנו הרי הקדוש, יסוד שבתפארת שנרמז בפסוק חי השם אנוכי יגאלך, יש בזה סוד גדול מאוד שזמן הגאולה תלוי בו. זה מה שאומר רבנו הרי הקדוש, הוא כתב את זה לפני 400 שנה. יום העצמאות חל בימי ספירת העומר, ובספרים הקדושים כתוב שבכל יום מימי ספירת העומר מאירות מידות רוחניות. היום העצמאות מאירות בו המידות יסוד שבתפארת. מה שרבנו הרי הקדוש כתב לפני 400 שנה, יסוד שבתפארת, סוד גדול שזמן הגאולה תלוי בו ואין אני רשאי לגלותו, בדור שלנו הוא קצת התגלה, שהיום העצמאות זה יום שקשור לעניין הגאולה. אמנם צריך לציין פה שזמן הגאולה כוונה להתגלות מלכות השם. כרגע המדינה עדיין לא במהלך של גילוי מלכות השם, עדיין זה בטעות בגילוי מלכות האדם ולא מלכות השם, אבל היום הזה בפנימיות שלו הוא מסוגל לזה, ובעזרת השם אנחנו מקווים שבקרוב יתגלה חי השם אנוכי יגאלך, ומלכות השם תתגלה בשלמות בכל העולם כולו.